אדם וחווה, כתבה ריקי זקן. כך זה בטבע, תמיד אנחנו שניים, זכר ונקבה. תמיד רוצים להתחבר, חברה עם חבר. זכר ונקבה רוצים להתקשר. להצמיח זן הדומה להם. כלבה עם כלב, חתול עם חתולה. ככה זה בטבע. צריך זכר ונקבה. פיל עם פילה, קוף עם קופה. זה זכר ונקבה גם לפרי וגם לפרח. תמיד אנחנו שניים, נוצרנו אדם וחווה.